9.5. שמעתי. מי זה מגיע את זה? מי זה מגיע את זה? עשרים מיגים נפלו. עשרים מיגים, אבל קודם נברר. הודעה על 20 מיגים שהופלו. ההודעה עוד לא קיבלה אישור, מבררים אם זה נכון. השעה 9:31. כבשה מוצב חוץ, אמזונה. הידיעה נתעשרה, 20 מיגים הופלו, וחטיבה אחת. נוסף על 20 המיגים שהופלו, קיבלנו דיווח שכוח אחר, לא הכוח שלנו, כוח הנמצא דרומה לנו, כבש אחד המוצבים החשובים בשטח סיני שממולו. המוצב נזכר כאן בשם הקוד שלו בלבד, ולכן לא נוכל לפרש בשמו. גם המוצב הזה, בכוח הנמצא דרומית לנו, נכבש על ידי כוח שריון שלנו. כל הכוחות שלנו התוקפים הם בשריון. יפכו שבע, אז בזירה כזו גדולה זה לא הרבה. הקצינים מתווכחים על 20 המיגים שהופלו, אם זהו הישג גדול יותר או קטן יותר, וכל אחד מביע את דעתו. אבל על המספר, כמובן, איש ברגע זה שוב אינו חולק. אני נמצא לידו של אלוף אני נמצא לידו של קצין, סגן אלוף אורי, הבעתו שקטה לגמרי, הוא רושם את כל השדרים, מסמן על המפה שלפניו כל תנועה ותנועה של הכוחות שלנו, ובאופן שמצטיירת לפנינו תמונה מדויקת מכל רגע ורגע של מהלך הקרב. הודעה נוספת על התקדמות הכוחות שלנו ועל המיקום שלהם. מיד נשמע מה בדיוק מעמדם. חזור, טעות, אני אבין אותי לא נכון את השידור. הכוח שלנו, חטיבה 7, דרש סיוע אווירי מהיר של פוגות נגד מטרות של ארטילריות של האויב באזור חאן יונס. שהכוח התוקף עבר את שדות המוקשים שתמנו לו המצרים ושמבניהם היה חשש מסוים בשל היכולת שלהם לגרום לנו אבידות. הכוח שלנו אם כן עבר את שדה המוקשים הזה באזור חאן יונס.